שלום! מה העניינים? רוני ומשפחת יעקבי. המצומצמת. תגיד, מה באת לעשות? יום הולדת 70, הם רוצים כנראה... עשינו ביטוח חיים, צריך להגיד. עשיתם ביטוח חיים, צניחה חופשית, אה? משוגעים, תאמין לי. אנחנו פשוט נכנס לנו ממנו והחלטנו להיפטר ממנו. נהדר, מספיק, 70 שנה מספיק. יופי, אז ברוכים הבאים לצנחניה, שמחים לארח אתכם. רוני, אנחנו נתראה במטוס! ביי! איזה כיף, תודה שבאת לצנוח איתנו בצנחניה, היית אלוף, תודה ליאשה שהחזיר אותנו לקרקע. מדריך מעולה. נהדר. נועם הלך לצילום.